שלום לכם. באוגוסט 2019, במהלך תוכנית בטלוויזיה, אמר מי שנחשב לאחד מבכירי העיתונאים בישראל את המשפטים הבאים, ואני מצטט: הערבים הם פראי אדם. אני מקבל את העמדה הזאת. הם לא שונאים רק יהודים, הם רוצחים את עצמם בראש ובראשונה. הבית ימינה, הוא אמר, שמאלה, קדמה, מזרחה, ערבים טובחים ערבים. אתם מתארים לעצמכם שבעקבות הדברים פרצה סערה רבתי והעיתונאי אכן נדרש להתנצל וזה מה שהוא אמר. באומרי הערבים לא התכוונתי לפרט הערבי אלא להתנהגותן של החברות הערביות במדינות השכנות ומקביעה זו אין בדעתי לחזור הוא אמר אך אני מודה כי מדבריי שנאמרו בלהט הדיון ניתן היה לשמוע הכללה גורפת ועל כך אני מתנצל מעומק הלב ומבהיר כי חלילה לי מלחשוב כי הערבים הם פראי אדם. מאז חברים עברה שנה והגיעה הקורונה והחרדים והפצת המחלות והשנאה ואז זה קרה שוב. במהלך תוכנית טלוויזיה אמרה אחת המשתתפות בפאנל את הדברים הבאים אני רוצה לספר לכם, ככה היא אמרה, שפקידי מס הכנסה שבאים למאה שערים יוצאים משם בליווי משטרתי בגלל שהם מותקפים על ידי התושבים. אני מזכירה לכם את ההפגנות של החרדים לפני עשרים שנה כשרצו לסגור את כביש בר אילן בירושלים. ואז כשאמרו לה באולפן, חברים, ש... שהיא מכלילה, היא השיבה בלי למצמץ. זה רוב החרדים, היא אמרה, זה רוב החרדים שמונהגים על ידי רבנים ועסקנים. מה דעתכם? נראה לכם שהיא נדרשה להתנצל על ההכללה כמו ההוא מהערבים הם פראי אדם? אז תקשיבו. השבוע עלה לשידור חבר טוב שלי, יהודה איזיקוביץ' שמו, בתוכנית של עופר חדד, כדי לשאול את העיתונאית אם היא רוצה להתנצל על ההכללה שלה. והיא ענתה לו במילים הבאות. כשראש ממשלה אומר שאני עושה כך וכך והשמאל והתקשורת נגד, אף אחד לא יוצא נגד ההכללה. כשהוא אומר שערביי ישראל לא נאמנים למדינה, היא שאלה אותו, זו לא ההכללה? כשאומרים שכל התקשורת שמאלנית זו לא ההכללה? אז אני אסביר, היא אמרה לחבר שלי. הכללה היא כלי מאוד חיוני בשיח. בלי הכללה אתה לא יכול להגיד כלום על כלום. הבנתם חברים? ככה זה עובד. כשמדובר בערבים, פראי אדם, הכללה זה גזעני ועלו, אבל כשמדובר בחרדים, ההכללה זה כלי חשוב שבלעדיו אי אפשר לומר כלום על כלום. עכשיו, לפני שאתם מתרכזים, תעצרו רגע. למה? כי נראה לי שהעיתונאית שלכלכה על המגזר שלי דווקא צודקת. גם לי נראה שהכללה היא דווקא כלי חשוב. מאיפה אני יודע את זה? מפרשת השבוע. בפרשת וירא, התורה מתארת את המעשים הנוראיים של אנשי סדום שגרמו להשגחה לבדוק אם יש להם זכות קיום בעולם, שנאמר, זעקת סדום ועמורה כי רבה וחטאתם כי כבדה מאוד, ארדנה ואראה כצעקתה הבאה אליי עשו כלה. ואז חברים, כשהקדוש ברוך הוא מגלה לאברהם שהוא החליט בסופו של דבר להפוך את סדום, אברהם עומד להתפלל ולבקש עליהם רחמים, וככה הוא אומר, האף תספה צדיקים רשע. אולי יש חמישים צדיקים בתוך העיר, האף תספה ולא תישא למקום מקום למען חמישים הצדיקים אשר בקרבה? חלילה לך מעשות כדבר הזה, להעמיד צדיק עם רשע והיה כצדיק כרשע. חלילה לך. השופט כל הארץ לא יעשה משפט? אלא שכאן חברים יש שאלה גדולה. אם יש בסדום צדיקים, הרי ברור לאברהם שהשם יודע שיש. ואם למרות שיש צדיקים בסדום, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם שהוא עומד להפוך אותה, אז בשביל מה אברהם מבקש ממנו לא להפוך את סדום בשביל הצדיקים? אלא שבדיוק כאן נמצאת התשובה לשאלה האם הכללה היא חיובית או שלילית. מסתבר, חברים, שהכללה היא לא טובה ולא רעה. הכללה היא... הבעת דעה אחידה על הכלל בגלל מיעוט. מה שיקבע אם היא טובה או רעה זו השאלה עם מי מכלילים את מי, וזה בדיוק מה שכתוב בפרשה. בתפילת אברהם אבינו על אנשי סדום, התורה מבקשת ללמד אותנו את אומנות ההכללה. בדרך כלל כשאנחנו מכלילים, אנחנו לוקחים מיעוט ומגדירים את הרוב על פיו, ועם זה אברהם אבינו מסכים לגמרי. כל השאלה היא רק על איזה מיעוט מסתכלים. בעוד אנחנו מעמידים את המיעוט השלילי במרכז ומאשימים את הרוב כולו בחטאים של המיעוט, אצל אברהם זה הפוך. הוא מעמיד במרכז את מיעוט הצדיקים שבסדום ומבקש מהקדוש ברוך הוא להכליל במיעוט את רוב הרשעים שבסדום ובכך להציל את סדום. בפרשת וירא, חברים, אברהם מבקש מהקדוש ברוך הוא לעשות הכללה של ציבור שלם, אלא שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא הכללה הפוכה. להכליל כדי ללמד זכות ולא כדי ללמד חובה. ומהתשובה של הקדוש ברוך הוא לבקשה שלו, אנחנו לומדים עוד משהו, שאברהם צדק לגמרי, שנאמר, ויאמר השם, אם אמצא בסדום חמישים צדיקים בתוך העיר ונסעתי לכל המקום בעבורם. הבנתם אותי? בפרשת וירא התורה מלמדת שהכללה זה חשוב, שהכללה היא כלי מאוד חיוני בשיח, ושבלי הכללה אתה לא יכול להגיד כלום על כלום. אלא שבניגוד לעיתונאית שבשם ההכללה טפלה על הרוב את חטאי המיעוט, אברהם מבקש בשם ההכללה לטפול על רוב הרשעים את צדקת הצדיקים. ויותר מזה. לאברהם חברים, היה הכי קל להתעלם מאנשי סדום. הוא הרי איש של חסד שמבקש ללמד את העולם חסד, צדקה ורחמים, ואנשי סדום הם ההפך הגמור. הם הרי מבקשים לייסד חברה שכל הערכים שלה הפוכים לגמרי מהערכים של אברהם אבינו, ולמרות זאת הוא מכליל, הוא מלמד על הרוב זכות בגלל המיעוט. למה הוא מלמד עליהם זכות? <laughs> כי אברהם אבינו דורש מאיתנו אמת מידה שווה לשני הילדים שלו. אם כשמדברים על בני ישמעאל בהכללה וקוראים להם פראי אדם, זה גזעני ודורש התנצלות, צריך לנהוג באותה מידה גם כשמדברים על הילדים של יצחק. אם הכללה זה חשוב כל כך, שמותר להכליל גם אם מדובר באחים, קל וחומר שאפשר להכליל כשמדובר באויבים. אם על אויבים רעיוניים אברהם מבקש רחמים בשם המיעוט, בגלל ההכללה, כשמכלילים אחים בגלל מיעוט קיצוני, לא כל שכן. לכן אמרתי לכם שהכללה זה חשוב. השאלה היא רק את מי מכלילים עם מי. הבנתם אותי חברים? מהתשובה של הקדוש ברוך הוא לאברהם אנחנו לומדים איזו הכללה הקדוש ברוך הוא אוהב. כשהשם אומר לאברהם, אם ימצא בסדום חמישים צדיקים ונסעתי לכל המקום בעבורם, אנחנו לומדים שהקדוש ברוך הוא אוהב הכללות רק אם הן הופכות רשעים לצדיקים ולא ההפך. ועוד מילה לסיום. איך הייתם מגיבים חברים עם הרשעים שחיו בסדום שהיו צריכים להתהפך ולא התהפכו בגלל ההכללה החיובית עם הצדיקים? מה היה קורה אם הם היו מכלילים בהכללה שלילית את כל הצדיקים בסדום, אה? <laughs> הייתם דורשים מהם התנצלות? אז עד שזה יקרה, תגזרו ותשמרו את המשפט הבא: הכללה היא כלי מאוד חיוני בשיח בלי הכללה אתה לא יכול להגיד כלום על כלום. למה לגזור ולשמור? כי אנחנו חיים בחברה שההכללה היא חלק בלתי נפרד ממנה, ולכן אם מישהו יגיד לכם שאי אפשר להכליל את הרוב בגלל המיעוט, תאמרו לו שההכללה היא כלי חשוב כדי ללמד זכות על עם ישראל. שבת שלום לכם.